ולכן שלחו לנו את רבי נחמן מברסלב בדור האחרון. וכמו שאמרנו אתמול, שרבי נחמן מברסלב אמר שכל האבדות נמצאות אצלו, כמו שהבאנו בשם בעל הפרי חכם, שהוא אמר שיש צדיק שמשיג את הנשמה הכללית של כל ישראל, והכל מאיר אצלו. כלומר, כל התיקונים וכל האבדות של כל יהודי ויהודי נמצא אצל רבי נחמן מברסלב. ובעצם רבי נחמן מברסלב, כמו שבזמנו משה רבנו היה שקול כנגד 60 ריבו נשמות ישראל, והקדושה של כל 60 ריבו היה אצלו, ובעצם הוא נתן להם לכל דורו והרים אותם. ורבי נחמן מברסלב אמר, ממני עד משיח לא יהיה חדש. כלומר, אני עד המשיח, אני הצדיק שאחראי על הדורות עד המשיח. וכמו שהחלבן אמר, שמי שרוצה תיקון בדור הזה, זה אצל רבי נחמן מברסלב. וכמו שהחלבן אמר לי, שגם הוא צריך את רבי נחמן מברסלב שיתקן אותו. ואם רבי חיים הכהן, שהיה גלגול של מרדכי הצדיק, והיה צדיק יסוד עולם שמעולם לא פגם, והיה בעל רוח הקודש ובעל השגות נוראיות, הוא היה צריך את רבי נחמן מברסלב. אז מה אנחנו? מה אנחנו? קטני הקטנים, שאין בינינו ובין קדושה ובין טהרה ובין תפילה כמעט קשר קלוש מאוד. כמה אנחנו צריכים את הצדיק הזה ולהתבטל אליו ולהקשיב לו, ולהקשיב לעצות שלו, כי רק בעצות שלו ובתורה שלו ובהתקרבות אליו, בגלל שהוא אמר שהוא בעל השדה, ובגלל שהוא אמר שהוא ממנו עד משיח לא יהיה חדש, אז סימן שהכל נמצא אצלו בתורה שלו, בעצות שלו, בהתקרבות אליו. ובראש עצותיו זה עצת ההתבודדות. ולכן על זה צריך למסור את הנפש. כל יום לנהל שיחה עם השם. והשיחה הזאת עם השם, השיחה הזאת עם השם זה מתקן את שתי המצבים האלה. גם את האמונה כמו שאמרנו, וגם את היסוד. כי ברית הלשון זה כנגד ברית המאור. שתי האיברים האלה, הלשון והמאור, זה אחד כנגד השני. הלשון בלי עצם והברית בלי עצם. שתי הדברים האלה אין להם עצם, הם קשורים אחד לשני. בטומאתו של זה נטמא זה, בקדושתו של זה מתקדש זה. כלומר, תיקון הברית זה גם עובר דרך תיקון הלשון. והאדם שלא עלינו נטמא בכל מיני טומאות, וידוע שמה זה קדושה. אדם אומר לאשתו, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מה זה מקודשת לי? את שייכת רק לי, ואת מופרשת מכל העולם. כלומר, מה זה קדושה? שהאדם מרגיש בלבבו את השם יתברך ומתנתק מכל תאוות העולם, זה האדם קדוש. והיצר בטומאה שהוא רוצה לטמא את האדם, בעצם מה הוא רוצה? להפריד את הקשר הזה, לנתק את הקשר בין האדם לבוראו. זה עיקר הטומאה, שהוא בא אליו ללב ומקרר אותו בכל מיני התקררויות, כל מיני ריחוקים מהשם יתברך, בייאושים ומרמורים ועצבויות. וזה עיקר הטומאה. מה זה טמא? מה זה וניתמתם בם? לשון סתום. הוא לא רוצה שיהיה לך קשר עם השם. הוא רוצה להפריד אותך שתהיה יחידה עצמאית, סתום וחתום ואטום. זה הטומאה בעצם. אין קשר להשם. וההתבודדות גם מתקנת את זה.
כי אדם שיש לו כל יום התבודדות, יש לו קשר עם השם יתברך. וכל הטומאות שבעולם לא יזיזו אותו מהשם יתברך. והיהודי עומד מול בורא עולם ואומר, ריבונו של עולם, אני לא יעזוב אותך שיצר הרע יעביר אותי מה שיעביר אותי. ויטמא אותי איפה שיטמא אותי, אני אוהב אותך השם יתברך. ואף אחד לא יפריד בינינו. ושום עבירה בעולם לא תפריד בינינו, כי אני אוהב אותך השם. אז תתנהג איתי ברחמים, תתנהג איתי בהבנה, תתנהג איתי בהבנה, תתנהג איתי ברחמים. תבין אותי השם יתברך, שאני נמצא בדור קשה ואני נופל מדי פעם, אבל אני לא מוותר. אני בא כל יום ומדבר איתך, אני בא כל יום ומנהל איתך שיחה, והניהול שיחה הזה עם השם יתברך כל יום, כמו שרבנו אמר, מי שיכול שעה אשרה ואשרי חלקו. יעשה שעה התבודדות כל יום, אין ארוך לזה. ובנקודה הזאת בעצם הוא מתקן את שתי המתקפות שתוקפים אותו בדור הזה.